טוב, צהריים טובים לכולם. אני התבקשתי לדבר על התפקוד של הלובי החקלאי ובעצם הקשר בין החקלאות לפוליטיקה של החקלאות. ומכיוון שהוגבלתי בזמן, מקסימום אמרו לי חצי שעה, ואני צריך להיפגש עוד מעט עם מאיר בתל אביב, אז אני ארוץ אוטוסטרדה, אשאיר כמה דקות לשאלות, ואנסה לקבץ הרצאה של שעה וחצי, שעתיים. מקווה שאף אחד לא ירדם, נדבר חזק, בלי מצגות שלא תוכלו לישון. ננסה לתת סקירה עקרונית. תראו, תמיד אומרים, נחמיה שטרסלר אוהב תמיד לכתוב, שהלובי החקלאי הימתני מפיל את חיטתו על מקבלי ההחלטות, ותמיד בסופו של דבר מעביר מה שהוא רוצה. בחלקו הגדול זה כמובן אגדה, בחלקו הקטן זה גם נכון, באיזה מובן שהייצוג הפוליטי של ההתיישבות העובדת ושל החקלאים הוא בעצם חוצה היום כמעט את כל המפלגות. והיתרון הגדול של לובי החקלאי שהוא באמת מורכב מנציגים מפלגות שהם באופן קבוע בקואליציה באופוזיציה, והוא מסוגל לרכז מאמץ בעיקר בוועדת הכספים לעת קבלת ההחלטות תקציב המדינה, חוק ההסדרים, ולהשפיע. הכל במסגרת מאבק על אינטרסים לגיטימיים וכולי. אבל גם חלק גדול מזה הוא מיתוס. באיזה מובן זה מיתוס? שאם זה היה כל כך נכון, שהיינו בודקים על עקומה יורדת, איפה היינו לפני 20 שנה, איפה אנחנו היום, מבחינת יכולת ההשפעה הפוליטית של החקלאים על מצבי המדיניות, אז ברור שלאורך השנים היא קטנה וקטנה משמעותית ולא במקרה. אבל לפעמים לא רע שהמיתוס נשאר, לפעמים זה גם עוזר. אני אנסה עכשיו ברצף, באמת במהירות, לנתח את הסיבות מה קרה ואיך בסופו של דבר ניתן לעבוד. קודם כל צריך להבין משהו. החקלאות הישראלית בתולדות הציונות היא בעצם סוג של אתוס, הייתי אומר אפילו מיתוס. אם נלך אחורה לראשית הציונות, בואו נגיד סוף המאה ה-19, ההוגים הציונים הראשונים, מה הם בעצם אמרו? החלום, מה היה החלום של יצירת במרכאות היהודי החדש? הוא גם התיישב, הוא גם חקלאי, הוא גם איש אדמה שמגן על אדמתו, כלומר לוחם, אבל ביסודו של דבר הוא האנטיתזה לאחר. מי זה האחר? היהודי הגלותי, המתפרנס מפרנסות אוויר למיניהם, לא מכיר את עבודת כפיים, את עבודת האדמה. ידועה התיאוריה הפורסמת של בר ברוכוב, שהעם היהודי שחוזר לארץ ישראל, צריך להפוך בעצם את הפירמידה שלו. מסוחרים במקצועות חופשיים, לחזור לעבודות הבסיסיות, ולהקים את הפירמידה שבו העבודות הראשוניות יש בסיס רחב, ואחרי זה הוא מתמצם, בעוד שבגולה המצב הפוך, במקצועות האוויר החופשיים, הבסיס הוא רחב, עבודת כפיים מוצר. כלומר, המיתוס הזה של חקלאות, של התיישבות, תפיסת שטחי הלאום שעליהם קם היישוב, וההגנה, הביטחון, היו מיתוס שלפי דעתי עבד מתחילת המאה, עבד בעין, כן? מתחילת המאה ה-20 עד, אני מסמן את נקודת השבר, 1985. מה זה 1985? אני מזכיר לכם, התוכנית למפנה כלכלי מודעי, עצירת האינפלציה, אבל בעצם קבלת החלטות אסטרטגיות של ממשלת ישראל, של שינוי כל המתווה הכלכלי של המדינה. זה לא רק היה עצירת האינפלציה, זה היה הכל. בעצם מאז התחיל תהליך של פגיעה די דרמטי בסבסוד הישיר לחקלאות, אבל לא פחות מכך, הבעיה הגדולה ביותר, שבעצם נאמר לחקלאים בצורה מאוד ברורה, חברים יקרים, גמרתם להיות ילדים מורמים מעם, אתם כרגע מתחרים כמו כולם, מה שכלכלי יעבוד, מה שכלכלי לא יעבוד, אין לכם זכויות יתר. אני אדגים, יש פה מישהו מהערבה? דוח יש. לפני איזה שנתיים הייתנו בפגישה עם חבר'ה מהערבה בבוקר, איתן בן דוד הזה היה מזכיר תנועת המושבים,
שלום שמחון יעשה חקלאות, אנוכי, עוד כמה, מאיר, היית באותה פגישה? אני מניח שכן, בבוקר בתנועת המושבים. ובאו בעצם אנשי הערבה ואמרו, אנחנו לא מבינים איך יכול להיות שבעובדים הזרים ובמים ובפה ושם, אתם לא מסוגלים לשכנע את השלטונות. מה זה, איך זה יכול להיות? והייתה לי תחושה שאנשים אנשים נהדרים. אבל איפשהו הם עדיין בסרט הקודם. באיזה מובן? יש בעיה בערבה. הערבה הייתה ההתיישבות היקירה. בן גוריון היה ראש ממשלה, ישב בשדה בוקר, קופצים לבן גוריון, מסדרים עניין. אחרי זה אשכול היה. נו, אשכול בא לביקור, סוגרים דברים. גולדה, שבת ורביבים, סוגרים עניינים. סיפור הזה נגמר, לא משנה מי בשלטון. כשניסיתי להביר לחברים האלה, זה לא עובד ככה יותר. אתה עכשיו על כל דבר צריך להתמודד. ואתה יושב מול פקידות, מול מערכת, שאותה מעניינת דבר אחד. התוצאה הגזברית, תשימו לב, טוב מה אני אומר לכם, לא הכלכלית. התוצאה הגזברית, מ-85 שולטת בישראל שתי אליטות בעצם. האליטה הביטחונית, שבכל קו על התקציב, תמיד על השוליים של 5 מיליארד שקל האחרונים, היא תזכה בהם, והאליטה של אגף התקציבים, וכולם חבר'ה נהדרים. אבל מבחינת התפיסה וההשקפה, האליטה של אגף התקציבים רואה כל שנה בצורה גזברית, כמו שגזבר צריך לדאוג לתזרים המזומנים ולסגור שנה. היא לא רואה ראייה כלכלית של 5 ו-10 שנים קדימה. כל מי שמנהל פה עסק, מפעל וכו', אם היה מנהל אותה רק בצורה גזברית, היה צריך לפטר אותו מיד. אז אין השקעות, יש מינימום, אין הסתכלות קדימה. גזבר צריך לסגור חודש, צריך לסגור שנה. מנהל צריך להסתכל קדימה ולפתח. עכשיו, בגדול, זאת בעצם, אם אני לוקח את הנתונים של החקלאות, ואני רואה, אנחנו היינו מסובסדים ברמות, אתם יודעים מה? מערב אירופאיות. אנחנו היום, לפי ה-OECD, בשנה האחרונה, מסובסדים ב-15%. לא, לא, לא. חבר'ה, אנחנו מספיק בבעיות, לא צריך להוסיף את זה הלאה. במקום השני מלמטה במדינות ה-OECD. כל מערב אירופה לפנינו. וצריך להבין, בתהליך שהתחיל ב-85, דיברתי עליו קודם, אנחנו בעצם הגענו למצב שהסבסוד היחידי שיש לנו הוא בשני פרמטרים. אחד במחירי המים, למרות שיש לנו הסכם מים בתוך 5 שנים הוא יושווה, והסבסוד הזה, שם הם נורא אוהבים לציין אותו, ייסגר. והסבסוד השני הם באמצעות מכסי המגן. עכשיו, תשימו לב שלמרות 15%, מה קרה לנו בקיץ האחרון? הקימו את ועדת קדמי, מה הייתה התביעה מאיתנו? ביטול כל מכסי המגן בחקלאות. למה? כמה שבעצם אצל מקבלי ההחלטות או הדומיננטי, יש עוד מעלתו הצרכן. כל הפוליטיקאים סוגדים היום לצרכן כצרכן. שוב פעם, זאת ראייה פופוליסטית, קצרת טווח, אבל היא קיימת חזק מאוד. לא רק בארץ, בכל העולם. עכשיו, כאשר סוגדים לצרכן, אומרים, בוא נראה איפה אפשר להוריד את המחיר. לבטל מכס זה פשוט. לטפל ברשתות השיווק, הם לא בדיוק יודעים איך. עלתה הצעה בוועדת קדמי לבטל את כל מכסי המגן בחקלאות. אגב, הם גם הציגו אלטרנטיבה. אתם יודעים מה הייתה אלטרנטיבה? לתת, כמו בחלק מדינות אירופה, סבסוד ישיר לחקלאי. אתה, יש לך מגדל ירקות בנגב המערבי, בוא נעשה חשבון, אתה תקבל מאיתנו משכורת, 10,000 שקל לחודש, 120 אלף שקל בשנה, עזוב אותנו מכל מכסי המגן. כן הגנה על שום, כן הגנה על שמן זית, תעזוב אותנו. קח כסף, תחרות חופשית, בלי מכסים. שאלתי במשרד החקלאות, תגידו, בסך הכל, אם רוצים לעבור לשיטה הזאת, לבטל את מכסי המגן, כמה המדינה תצטרך לשים כסף ישירות לחקלאים? אמרו לי, בין 3 ל-4 מיליארד שקל. אמרתי, אין שום סיכוי שבעולם, שבמצב הנתון, אפשר יהיה להעביר 3-4 מיליארד שקל קבוע בתקציב לחקלאים. קודם כל, ראיתם מה היה עכשיו מחירי הדלק? ביבי ניבל, הדלק הגיע ל-8 שקלים, אוי ואבוי, סוף העולם. לא, מכנסים ישיבת ממשלה, מה עושים? קיצוץ רוחבי, פלט בלעז.
באותו רגע, אם היינו תוך הסיפור הזה, אותו פלט על הדלק היה עובד גם עלינו. מ-10,000 אתה יורד ל-9,000 וכו' וכו'. כלומר, בנתונים, ויותר מזה, עם שלל הבעיות הביטחוניות ואחרות שיש לנו, בתנאים של מדינת ישראל, לא הייתי הולך למודל כזה. אבל מה? היה ניסיון די רציני. הצלחנו לחסום אותו. אייל גבאי היה מנכ״ל משרד ראש הממשלה. יש בעיה קשה מאוד עם מחיר שמן זית. אתם יודעים שיש 120,000 דונם זיתים היום. היה בערך כמעט מחצית נטיות חדשות. וספרד מציפה את העולם בדמפינג, שיש להם 1.5 מיליון טון שמן זית, לעומת 900,000 שהם ייצרו עד לפני כמה שנים. ורצו לייבא לארץ שמן זית ספרדי, ולבטל את כל ההגנות שיש על הייצור המקומי. ואייל גבאי אמר, אני לא מבין מה אתם רוצים ממני. אני צריך לדאוג שעוד מעלתו הצרכן יוכל לקנות בקבוק שמן זית ב-10-15 שקל. למה הוא צריך לשלם על זה 20-30 שקל בסופרים? קרב לא פשוט, הצלחנו לחסום. עכשיו, אנחנו באופן קבוע תוקפים אותנו תמיד על 3 נקודות. אחד, אתם בעצם גוזלי קרקעות, שודדי הקרקעות הלאומיות. 2, כל נושא המים, אתם שותים את המים של המדינה. ו3, כמובן, העובדים הזרים. אין לי זמן לפרט פה, אני אומר רק ככה בקווים כלליים. בקרקעות, בוא נגיד את העובדות. יש בישראל כ-830 יישובים חקלאיים בכל צורות ההתיישבות. 75% מתוכם בפריפריה לאורך גבולות המדינה. הגענו למנוחה והנחלה, זה לא חשוב, לתמיד עדיין חשוב מאוד. עשינו לפני כמה שנים בכנסת את יום החקלאות. מרכז המחקר של הכנסת הכין עבודה איך מסבסדות המדינות החזקות בעולם, המערביות, את נושא הפריפריה. ישראל לא מתקרבת בכלל למספרים שמשקיעות מדינות בפריפריה, כמו יפן, כמו קנדה, כמו ארצות הברית של אמריקה וכו'. לכן, זה קשקוש כמעט גמור, אבל שוב, שאני אומר שב-85 השתנתה התפיסה, אז הסיפור של פריפריה, של התיישבות, של פיזור אוכלוסייה, הוא לא בדיוק מעניין. ולכן, כשאנחנו נאבקים, אתה בא עם המספרים, אתה מראה פעם אחרי פעם איך הפריצה של מדינת ישראל, וכל מי שצריך לקבל החלטות צריך להחליט אם הוא רוצה שהמדינה הזאת תהיה בין גדרה לחדרה, או שיהיה גם נגב, יהיה גם גליל, תהיה ערבה. זה הוויכוח, ברמת היסודות. ופה, לפי דעתי, אם נציג את זה נכון, הציבור איתנו. מה קרה? תחילת שנות ה-90, גלי העלייה הגדולים, הייתה תחושה של נדלניסטים, נדלניסטים, ערך קרקע חקלאית בשמיים. אתם יודעים, אני כבר ראיתי כמה עבודות, זה פשוט מדהים. אחרי שגומרים להגיד רמת רחל ורישפון וגש ויקום, בזמנו דיברו ערך הקרקעות למחירה מיידית בהתיישבות העובדת, 50 מיליארד דולר, 100 מיליארד דולר, כל מספר זוכה. עשו בזמנו עבודות בסוף שנות ה-90, בהסדר הקיבוצים שלקחו ובדקו כמה אדמה רלוונטית שהמדינה רוצה לקחת תמורת ההסדר לאזורי ביקוש, סימנו בסוף 20,000 דונם, זה היה ב-1997. היום, 15 שנה אחרי זה, אתם יודעים כמה מתוך זה לקחו? 2,500 דונם. אז כל הסיפור על מצבורי הנדלן ועל המחירה האדירה, קלן פאדי, אבל זה לא משנה. הנזק התדמיתי שנוצר להתיישבות עובדת ולחקלאות אז, הוא עד היום מלווה אותנו. גם כשאתה מסביר שמחירת קרקע חקלאית, מי שיודע מה בסופו של דבר אתה מקבל כי יתרה חקלאית זה בדיחה, כן? 87% הולך למדינה בצורות מיסוי שונות ומשונות, אבל זה בכלל לא משנה. אני גם חושב שאנחנו בכלל לא צריכים לשחק את המשחק הזה. אנחנו מחזיקים את הקרקע לעבדה ולשמרה. אבל סיפור הנדלניסטים, על כמה דוגמאות שהזכרתי, פגע בנו לא מעט, בעיקר בתחום של הדימוי, לא בתחום של העובדות. הנקודה השנייה במים. אנחנו השנה נקבל 455 מיליון קוב, שנה שנייה של שנה טובה של גשמים, מים שפירים באזורים המאושרים, עוד 50% באזורים המנותקים, עוד 50 מיליון, סדר גודל של 500 מיליון קוב,
מים שפירים מתוך צריכה של 1.3 מיליארד קוב. שער המים הולכים לצריכה ביתית, כמה יש לי? אוקיי. נשאר לנו, אנחנו משתמשים בערך למעלה מיליארד קוב, וכל השלמות באות או ממים מושבים. ישראל במקום הראשון בעולם, כ-75% ממי הביוב של הממוחזרים חזרה לחקלאות. המקום השני אחרינו זה ספרד עם 23%. והמים השיטפונות, מים מליחים וכולי. אז להגיד ש... עכשיו, לא היינו משתמשים במים מי הביוב המושבים, לאן זה היה הולך? סיפורי מעשיות. ההתפלה, מה? היה הולך לים. היום כבר הרבה פחות. ההתפלה שאנחנו בהסכם המים שחתמנו ב-2007 עם המדינה, ל10 שנים ואחרי זה הוא מתארך, בעצם הבטחנו, ופה אני רוצה להגיד בכל אופן, עם כל הביקורת, אני חושב שכדי להקטין את אי הוודאות בחקלאות, מה שצריך לעשות זה בדרך כלל להגיע במה שיותר נושאים להסכמים ארוכי טווח עם המדינה. אחרת כל שנה מתחיל הפסטיבל. היה כל שנה פסטיבל, מה היו מחירי המים ועדת צפים, חתמנו על הסכם ל10 שנים, התחייבנו לעלות כל שנה ב-11.8 אגורות לקוב בגין כניסת מים מותפלים, השימוש היחסי שבהם יהיה לחקלאות, אבל הבטחנו למשל מחיר יציב למי השפדן, והבטחנו שבכל האזורים שבהם אין חלופות למים שפירים, אם ישמרו הכמויות, והלכנו להסדר כולל, מאיר קודם הזכיר את יוסטה בלר זכרונו לברכה, בעצם אני אז העברתי בכנסת ועדת כספים את ההסכם, יוסטה אחרי זה כמעט שנתיים תפר על בסיס העקרונות עד שאחרון האזורים ואחרון החקלאים נכנסו לתוך ההסכם, ובעצם הבטחנו שקט תעשייתי ל10 שנים ואולי אפילו יותר מתחדש. אני יודע שבהסכם העובדים הזרים יש לא מעט אנשים שחולקים עלינו, אבל תזכרו דבר אחד, ב-2009 עברה בממשלה החלטה בקריאה ראשונה והייתה הגיעה לכנסת שבישראל יהיו 3,000 עובדים זרים בלבד לערבה. העובדה היא שבעקבות ההסכם חזרנו באותה שנה למספר של 27,500, אנחנו היום ב-25,000, אני מניח שעכשיו אנחנו, מאיר ואני ועוד כמה יושבים היום אחר הצהריים עם יוסי ישי על כל הנושא הזה של מודל חדש לשנות את התוכנית לכיוון אחר. אני מקווה שבסופו של דבר תהיה אוזן קשבת בממשלה, אבל זאת הערכה שהייתה גם שחתמנו, שעל בסיס של 25,000 עובדים זרים ומתוך זה נוכל להוסיף כל מיני תוספות, התאמות, אין לי זמן לפרט, לשם נוכל להגיע. אבל אני אומר לכם שאם לא היינו בהסכם, הם היו מעבירים בחקיקה דברים הרבה יותר דרקוניים, משום שממשלת ישראל בגדול מאוד לא מעוניינת בכל נושא העובדים הזרים ומוכנה לשלם את המחיר. אני יודע שיש תמיד חכמולוגים... מה זה? מה זה? מה היית עושה אם זה היה עובר בכנסת? ויש לי חדשות בשבילך. איך זה עבר קריאה ראשונה שאחד לא ציית? זה היו הפגנות. אני, עם כל הכבוד, ותיק מאוד בנושא ההפגנות, ואני יודע בדיוק מתי הפגנות משפיעות ומתי לא. אני חושב שהעובדה שיש הסכם, והעובדה שהממשלה לא עמדה בהסכם בשנה הראשונה, ואנחנו השענו את ההסכם עם הפגנות והכל, הייתה בדיוק בזה שהייתה לנו מסגרת. אם לא הייתה מסגרת להיאבק איתם, היינו מצב הרבה יותר קשה. עכשיו, יותר מזה, אני חושב למשל אין בעיה, תראה, פטור מהגבלים עסקיים. אם יש משהו שמסכן אותנו באמת, זה לאבד את הפטור מהגבלים עסקיים בחקלאות. כל פה מי שמגדל ירקות או פירות או כל דבר אחר, כמעט בהגדרות של החוק שממשלה רוצה להעביר אפילו עכשיו, לוועדת קדמי, במסגרת המסקנות, הופך בעל כוחו לעבריין. אנחנו לפחות, אני בביזנס הזה 12 שנה, הצלחנו כל שנה לחסום, כולל בשנה האחרונה. אני אומר לכם, שאם פעם אחת נפסיד את הקרב הזה,
אנחנו נמצאים בשדה חדש לגמרי. עכשיו, פה אני מסכם. בעבר, היה לנו תמיד כוח פוליטי, אמרתי מה שהתחלתי, חברי כנסת מכל המפלגות, ממין ומשמאל, ידענו לרכז אותו לא במליאה, במליאה אף פעם לא היינו חזקים, אבל תמיד היינו חזקים בוועדות, ושם הצלחנו לבצע את המאבקים. אם אני מסתכל היום להתיישבות העובדת כולה, יש 4-5 חברי כנסת. ב-48 היו לה קרוב ל-30. עכשיו, בבחירות הבאות, ב-2013, אני מעריך שיהיו פחות. ואם אתם חושבים שמישהו לא סופר את זה, אל תטעו. כלומר, כשאני בודק את הכוח הפוליטי הישיר שלנו, אנחנו במגמת ירידה די ברורה. בכל אופן, אם אני בודק את האהדה שיש כלפי המגזר החקלאי בציבור, היא מגיעה לכמעט 80% מהציבור. עכשיו, השאלה היא, איך בסופו של יום מנצלים את ההדעה הזאת גם לתמיכה ציבורית, קרי אצל מקבלי ההחלטות. זה משחק לגמרי אחר, הוא קודם כל נובע מידיעה לעבוד נכון עם התקשורת ומהדימוי הציבורי שלך. עכשיו, אתם יכולים לתקוף אותי עד מחרתיים על נושא העובדים הזרים. מי שחושב שהוא יכול לשכנע את דת הקהל בישראל בנושא העובדים הזרים בככה, שיחשוב 10 פעמים. ובכל אופן, במאבק האחרון שעשינו, רוב רובה של התקשורת הישראלית התייצב לעתידנו ולא במקרה. כי הוכחנו שהממשלה הפרה את ההסכם, ואנחנו מקיימים הסכמים. ואני אומר יותר מזה, החוכמה הגדולה שלנו בשנים הקרובות תהיה, כיצד כן לדעת לנצל נכון את האהדה הציבורית הבסיסית, מה שאמרתי מההתחלה, להתיישבות, לפריפריה, לעבודת האדמה, לרפתנים שקמים ב-4 בבוקר, וראיתם איך במאבק הקיץ הצלחנו לחתום החלטות ממשלה? לכל הדברים האלה יש אהדה ציבורית גדולה, אבל צריך לדעת לתרגם אותה נכון במאבקים ציבוריים נכונים. דבר שני צריך לדעת, להוביל את הממשלה להסכמים ארוכי טווח כדי להקטין את האלמנט של אי הוודאות. יש בחקלאות המון אלמנטים של אי ודאות. דבר אחרון, תראו, פח חוק ההסדרים הופך את הכל עתיד. מה זה? פח חוק ההסדרים הופך את הכל עתיד. זה לא מדויק, כי אני יכול להראות לך שאנחנו בחוק ההסדרים כל שנה מנסים להוביל כמה דברים והצלחנו עד היום לחסום אותם. למשל, הדבר הכי חשוב, הפטור מהגבלים עסקיים. אבל בהסכמים ארוכי טווח, במים, חוק ההסדרים לא נגע, בעובדים חוק ההסדרים לא נגע, בתור מגבלים עסקים שניסה לא הצליח, את קדמי, נכסי מגן, הצלחנו לחתום, חלב, הצלחנו בנכון לעכשיו לחתום. אם אני בודק את המאזן, הוא לא כל כך נורא. מה הבעיה? הבעיה היא שני דברים. בירקות השנה היו פערי מחירים מטורפים. אין לנו להסבר מה קרה פה. יש נפילה די ברורה ברווחיות. אם אני לוקח את 3 השנים האחרונות בחקלאות, 2009 הייתה שנה מעולה. 2010 הייתה שנה טובה, 2011 ישנה מספר ענפים שהיא בעייתית, בראש וראשון הירקות, כנראה, אין לנו ניתוח, יש לנו סיכומים, אין לנו ניתוח, בגידולי השדה בגדול הייתה שנה מעולה, בבעלי חיים הייתה שנה טובה, אבל אני מעריך שמשבר המזון העולמי יעלה את המחירים לאורך זמן כפי שהוא מעלה עד היום, ולכן החקלאות הישראלית שיש לה יתרון אדיר של יזמות עסקית של החקלאים, של ידע חקלאי ומחקר מעולה, והדרכה שמחברת בין השניים, ומפזרת הידע, לפי דעתי, יש לנו יתרונות יחסים מאוד גדולים, השאלה גם ננצל אותם. אני מעריך, ראיתי אתמול שמשרד החקלאות הקים ועדה לבדיקת המשמעות של עליית מחירי המזון בעולם על החקלאות הישראלית, אני מעריך שמבחינת יחסי מחירים בגדול, השנים הבאות צריכות להיות טובות עבורנו, ואז השאלה היא, אם נדע לפעול נכון מה שאמרתי פה, אל מול מקבלי ההחלטות, לתרגם את האהדה הבסיסית של דת הקהל לחקלאות ולחקלאים לקבלת החלטות מסודרת, ואולי הדבר החשוב ביותר, וזה המבחן האמיתי, תראו, הגיל הממוצע של העוסקים בחקלאות, הייתי אומר, הוא לא צעיר בלשון המעטה. אין דור ממשיך, אם תהיה התחדשות,
אם המחירים יעלו ותהיה לחקלאות עדנה, אני מאמין שאנשים צעירים יבואו ויעסקו בחקלאות. אם זה לא יקרה, לא יעזרו כל הדיבורים, אנחנו כולנו בבעיה, אבל אני חושב שחלק מזה זה קשור גם בחיבור ללימודים ודברים אחרים, שיוכלו ללמוד חקלאות ויש פה פיתוחים אדירים, אבל זה כבר נושא להרצאה לגמרי אחרת, זה בוועידה הבאה. תודה רבה.